אני מזמינה את איילת מצגר, היא לשעבר משנה למנכ״ל הרשות השנייה לרדיו ולטלוויזיה. היום היא נציבת קבילות ציבור בארגון ועידת התביעות, והיא גם סטודנטית למחקר במדיניות ציבורית באוניברסיטה העברית. היא תדבר על הקשר והתלות בין הרגולציה לתקשורת, מי זקוק למי. קשה להתחרות בפסימיות של עידו, אבל אני חושבת שאני אהיה איפשהו בין הפסימים לאופטימים. אז שלום ותודה רבה שהזמנתם אותי להשתתף בשיח המאוד מעניין והחשוב הזה. אני עסקתי 25 שנה ברגולציה בתקשורת במסגרת הרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו, בעיקר בתחום שידורי הטלוויזיה. במגוון תפקידים הייתי ברשות מהקמתה, בעצם מלפני הקמתה עד לפני שנתיים. אני אנסה בדברים שלי לתת נקודת מבט נוספת על זו המחקרית שהוצגה כאן, ואולי לתאר את הסביבה שהרגולטור נמצא בה ואת האתגרים של הרגולטור, ולתת נקודות חשיבה נוספות. הדברים שלי גם יתחברו בהרבה מקומות לדברים שנאמרו כאן. אז קודם כל, תחום שידורי הטלוויזיה הוא תחום מאוד דינמי, מאוד יצרי, עם נראות מאוד גבוהה ועם עניין מאוד גדול בציבור. בשונה מתחומי רגולציה אחרים, הציבור מבין בטלוויזיה. הוא יודע מהי טלוויזיה טובה, מהי טלוויזיה לא טובה, הוא יודע מה הוא רוצה, הוא יודע מה הוא לא רוצה, והפעולות של הרגולטור נמצאות כל העת על השולחן, מתחת לעין הביקורת, בשונה מתחומים אחרים בהם הציבור פחות מתעניין, פחות מבין. אז אני מיקדתי חמישה נושאים שאני חושבת שהם מרכזיים, שעוזרים להבין את האתגרים של הרגולטור. אני אדבר על מאפיינים מוסדיים של הרגולטור ושל הזירה הרגולטורית, ארגז הכלים הרגולטוריים, כיצד הרגולציה נתפסת בעיני הציבור ובעיני הגופים המפוקחים, התעשייה המוסדרת. אני אדבר קצת על הזירה הפוליטית ועל שאלת ההישרדות של הרשות השנייה כגוף רגולטורי. אז המאפיין המוסדי המרכזי הראשון שאני אתייחס אליו זה חוק הרשות השנייה, שהוא בעצם המסגרת הפורמלית שמסדירה את ההסדרה שלפיה פועל הרגולטור. והחוק, רוח החוק, שפת החוק, הנוסח שלו מאוד מאוד ציבורי. למרות שמדובר בשידורים מסחריים, אם אנחנו קוראים את חוק רשות השנייה ואת חוק רשות השידור המקורי אחד ליד השני, אפשר למצוא מקומות שהחוק ממש כמעט זהה. והחוק מתאר את התפקיד או מגדיר את התפקיד של הרשות השנייה כתפקיד מאוד ציבורי. הרשות ממונה לקדם יצירה, לטפח אזרחות, ביטוי למורשת וגיוון בתרבות הישראלית, בחברה הישראלית, הקניית השכלה, ערכים מאוד גבוהים שספק אם טלוויזיה מסחרית יכולה או אמורה בכלל לקדם אותם. אז הבעיה מתחילה בבסיס, באיך מגדירים מהי הטלוויזיה המסחרית ומה התפקיד של הגוף שאמון על הפיקוח על השידורים האלה. החוק מקנה סמכויות מאוד רחבות לרשות, גם בתחום התוכן וגם בתחום הפרסום. באופן חסר השוואה במדינות אחרות בעולם, הרשות השנייה מאשרת מראש לוחות שידור של הערוצים המסחריים. יש לה סמכויות לפסילת פרסומות, פרסומת אגב תוכן שיווקי אסור בערוץ 2 ובערוץ 10, בשונה מכמעט כל המדינות המערביות האחרות בהן הנושא הזה כבר מותר ומוסדר באיזושהי צורה, כך שהחוק יש לו מגבלות מאוד מאוד בסיסיות שנוגעות לשידור המסחרי, שהן חריגות בשידור המסחרי במדינות אחרות בעולם. החוק גם מדבר על מועצה ציבורית, 15 נציגי ציבור שממונים על ידי השר, וגם המנהל של הרשות ממונה על ידי השר. השר בעצם ממנה את מי שמוביל את הרגולציה על השידור המסחרי. מה אין בחוק הרשות השנייה? אני אדבר רק על כמה דברים, אני מניחה שיש עוד דברים מרכזיים.
לטעמי אין בחוק התייחסות להתנהלות הכלכלית של הגופים הפרטיים שקיבלו זיכיון לשדר טלוויזיה מסחרית. האם הגופים האלה אמורים להצליח? אין דיבור על הדבר הזה, אין התייחסות לזה. מה תפקידו של הגוף המפקח בהתנהלות הכלכלית של הגופים האלה? הסוגיות הכלכליות שהרשות השנייה כמפקח נוגעת בהם, הן סוגיות שנוגעות לדמי זיכיון, לתמלוגים, למיסים שחלים על הגופים המשדרים, וקצת בעניין של החוסן הכלכלי של הגופים האלה, שכפי שאנחנו יודעים, החוסן הזה לא מנבא לגבי ההצלחה הכלכלית שלהם בזירה של השידור. החוק לא מתייחס להתפתחויות טכנולוגיות, ואנחנו מדברים על תחום שההתפתחויות הטכנולוגיות משנות אותו כמעט מדי יום. נושא האינטרנט לא מוסדר, אין התייחסות אליו בכלל, נופל בין הכיסאות בין שני גופי הרגולציה שעוסקים בשידורים היום. נושא של פלטפורמות תוכן נוספות שניתן לצרוך בהם תכנים שמשודרים גם בטלוויזיה גם במקומות אחרים, אין התייחסות להתפתחות הטכנולוגית, ואין גם איזושהי אמירה לגבי הצורך להתאים את ההסדרה להתפתחות הזו שצועדת קדימה לפחות ב-20 צעדים לפני הרגולטור. החוק גם לא מגדיר בצורה ברורה את חלוקת הסמכויות בין המועצה הציבורית לבין הגוף המבצע, הגוף שהמנכ״ל מוביל אותו, שבעצם המצב הזה יוצר אי בהירות במגעים עם הגופים המפוקחים וגם בזירה הרגולטורית כלפי חוץ. בחוק הרשות השנייה בוצעו 44 תיקונים ב-27 שנות קיומו. אף אחד מהתיקונים האלה לא מתייחס לנושאי מהות ונושאי מדיניות. אף פעם לא התקיים דיון ציבורי במה צריכה להיות המדיניות של המפקח הזה. מהי טלוויזיה מסחרית בחברה הישראלית, מה המשמעות של הדבר הזה מבחינתנו, ואיך אנחנו רוצים שהתעשייה הזו תנוהל ותנווט. כל התיקונים הם טכניים, הם מתייחסים לדברים של טכניקה ושל כסף ושל מחויבות זו או אחרת. אז בעצם אנחנו רואים שהחוק קובע מסגרת שהיא מאוד מוגבלת, שהיא לא נפרצת. המסגרת הזו לא נפרצת, ובאמת נשאלת השאלה למה? למה אף פעם הדבר הזה לא נעשה? אז בואו נסתכל על מאפיין מוסדי אחר, שזה מפת הרגולציה על התקשורת בישראל. היא מפה מורכבת, רבת שחקנים, מרובת שחקנים, יש גופי פיקוח רבים, עידו הזכיר את מועצת הכבלים והלוויין, אז יש משרדי ממשלה, יש את משרד התקשורת, משרד האוצר, משרד המשפטים ועוד הזרוע נטויה, יש קבוצות אינטרסים, יש גופים אזרחיים, יש את הממונה על הגבלים עסקיים, יש מגוון של רגולטורים שכולם עוסקים בעניין של הרגולציה, והרשות השנייה שהיא למעשה גוף סטטוטורי שאמורה להיות עוצמתית מעצם מעמדה כגוף סטטוטורי, היא נתפסת כנטע זר בתוך מפת הרגולציה הזו. אין לה את העוצמה של משרד ממשלתי, כי יש שר ממונה, אבל היא לא חלק מאיזשהו משרד ממשלתי, אז היא בעצם צריכה לבקש טובה מאותו שר ממונה אם היא רוצה שהוא יבוא יחד איתה באיזושהי מדיניות, ואין לה את העוצמה של גוף סטטוטורי כמו המועצה להשכלה גבוהה או הממונה על ההגבלים העסקיים, שיש בידיהם סמכויות מאוד נרחבות שמקבעות את העוצמה של הגופים האלה כרגולטורים סטטוטוריים. המצב שנוצר הוא היעדר שוויון בין הגופים המפוקחים. מי שמפקחת עליו מועצת הרשות השנייה יש כללים א', מי שמפקחת עליו מועצת הכבלים והלוויין יש כללים ב', יש חוסר שוויון, והגופים המפוקחים טוענים כל הזמן על רקע חוסר השוויון הזה. יש נושאים שהרשות אינה מוסמכת לקבוע לגביהם, ודווקא משרדים ממשלתיים כמו תקנות כספים מסוימות הם אלה שיש להם את הסמכות לקבוע. יש את ועדת הכלכלה בכנסת שיש הסדרים רגולטוריים ספציפיים שהיא זו שצריכה לאשר אותם, ממחויבויות תוכן ועד להסדרים שנוגעים לשידורי חדשות. אלו נושאי הליבה של השידור המסחרי שהרשות השנייה בעצם לא מוסמכת לקבוע לגביהם. היעדר מדיניות אחידה, 11 שרי תקשורת שונים בתקופה של מ-2001 עד היום, ב-15 שנה בערך, שפעמיים היה זה ראש הממשלה שהיה שר התקשורת. אז יש קושי רב להתנהל בזירה הזו, הן כמפקח והן כגוף שמפקחים עליו. ארגז הכלים הרגולטוריים, אני אגיד על זה רק כמה מילים כי שרון באמת נגעה בזה ואני מאוד מתחברת לדברים שלה.
הכלים של הרשות הם מוגבלים ומיושנים, אין אפשרות לתמריצים, יש רק אפשרות לענישה, אין כללים רכים. אם היו כללים רכים, אולי שרון לא הייתה מדברת על חוזים רגולטוריים, כי אולי זה כן היה לגיטימי לקיים מסע ומתן, או איזשהו שיח או דיבור עם הגופים המפוקחים. אז הדבר הזה נעשה מתחת לשולחן ובאופן לא לגיטימי. יש היעדר תעדוף של נושאים ונושאי ליבה לעסוק בהם, כי הרשות מפקחת על עשרות נושאים, בלי הפרדה בין עיקר לטפל בהרבה מקרים. וכל הדבר הזה יוצר היעדר הרתעה ויכולת אכיפה משמעותית של הגוף המפקח, העיצומים הכספיים מוגבלים והתהליכים הבירוקרטיים ארוכים ומסובלים. יש כאן נתונים שמעידים על מספר ההפרות במהלך השנים 2011 עד 2015. כפי שאתם רואים, מספר ההפרות רק עולה, העיצומים הכספיים עולים ונעשים יותר ויותר קשים, אבל כנראה שלא משיגים את המטרה, כי אם מספר ההפרות ממשיך לעלות ומספר העיצומים הכספיים הולך וגדל, אז משהו פה לא עובד בסיסטם הזה. משהו פה לא עובד, ההרתעה לא עובדת, האכיפה היא לא משמעותית והיא לא רלוונטית. איך הציבור תופס את מוסד הרגולציה? הציבור שדיברתי עליו קודם, ברובו מצפה שהרגולטור יגן עליו, ימנע תכנים פוגעניים, יפעל לטיוב איכות השידורים. יש פערי ציפיות מאוד מאוד משמעותיים לגבי המוצר הסופי, לגבי האופי של המוצר של השידור הטלוויזיוני. הציבור מדבר על זה שהוא רוצה תוכניות איכותיות, הוא מתלונן על זה שיש יותר מדי ריאליטי, אבל בפועל הוא צופה בתוכניות האלה הרבה יותר ממה שהוא צופה בתוכניות האיכותיות שהרגולטור מנסה לדחוף למסך. אז יש פה קושי מאוד גדול להגדיר מהו האינטרס הציבורי, לפי איזה אינטרס הרגולטור בעצם אמור לפעול. התעשייה מצידה עושה שימוש ברגולטור כדי לקדם אינטרסים עסקיים שונים, מאבקים להחלשת מתחרים, ניסיון להשפיע על היקף הפרסום כדי להשפיע אולי על המחירים של הפרסום, הסדרים מפותלים לעמידה בחובות, גם בזה נגעה שרון, ויש בהחלט ניסיון של השחקנים החזקים לשמר מבנה שוק ריכוזי, הן מבחינת המדיה והן מבחינת משרדי הפרסום ומשרדי רכישת המדיה. והממונה על ההגבלים אמר את דברו לגבי משרדי רכישת המדיה ושוק הפרסום שמתנהל כך, ואף אחד לא נוגע בעניין הזה. וזה אחד העניינים המרכזיים שמעיקים על ההתנהלות הכלכלית של ערוץ 2 וערוץ 10. יש גם הימנעות מרגולציה עצמית, הן של שוק הפרסום והן של הגופים המשדרים, בשונה ממדינות מערביות אחרות שבהן מערכות של רגולציה עצמית, לפחות בתחום הפרסום, מאוד מאוד מפותחות וכן נותנות מענה לאינטרס הציבורי. בישראל הדבר לא קיים, ויש כשלים קשים בתעשיית היצירה, שבעצם בלעדיה לא יהיו שידורים בטלוויזיה, וזה אחת המטרות המרכזיות של של תחילת השידור המסחרי, כדי לייצר פה תעשייה חזקה. יש פה קשיים בחוליה החלשה של שוק היצירה בתוך הדבר הזה, וההתנהלות הכלכלית הלא בריאה הזו לא מוצאת מענה בגלל המבנה הרגולטורי. הזירה הפוליטית, רק צריך לשמוע את הכותרות של היום לגבי ההתערבות הפוליטית בשידור הציבורי. יש גם התערבות פוליטית בשידור המסחרי, התערבות שחלקה מובנית בנוסח החוק. דיברתי על ועדת הכלכלה, על שרים שיש להם סמכויות מסוימות. יש גם התערבות שהיא נובעת משיקולים פוליטיים ומאג'נדות פוליטיות, שזה דבר שהוא מעל הראש של הרגולטור. מתקיים שיח אינטרסים בין הדרג הפוליטי לבין הגופים המפוקחים שהרגולטור לא נמצא בו, וזה יוצר אי שוויון בין הגורמים שכן יש להם גישה לגורמים שאין להם גישה. זה יוצר שיח כוחני וזה פוגע בסמכות של הרגולטור העצמאי. המעורבות הפוליטית, אנחנו רואים אותה בכותרות כמעט מדי יום. דה מרקר מדו. לאחרונה אני אדבר על מאבק ההישרדות של הרשות השנייה. כרגע אנחנו נמצאים במה שאני קוראת רגרסיה רגולטורית. הצעת החוק לאיחוד מועצת הרשות השנייה עם מועצת הכבלים והלוויין תפגע בעצמאות של הרשות השנייה בדרך שהיא מנוסחת עכשיו.
אני חושבת שזה דבר נכון או לאחד בין המועצות האלה. אני חושבת שהדבר הנכון ביותר זה להקים רשות תקשורת שתרכז תחתה את כל תחומי ההסדרה של תחום התקשורת, גם השידורים וגם הטלקום, כפי שזה נעשה במדינות האחרות. ובאמת המגמה העולמית היא ליצור גופי רגולציה חזקים, עצמאיים, independent regulatory authorities, והדבר הזה בישראל היה, זאת אומרת חוק הרשות השנייה אמור היה להקים רשות כזו לפחות בעניין של השידור, אבל לאט לאט לוקחים ממנה את העוצמה שלה, רוצים להכניס אותה למשרד התקשורת, להפוך אותה ליחידת סמך ולערב את השר בכל אחת מהפעילויות שלה. הרשות נמצאת במלחמת הישרדות, היא נמצאת בחוסר ודאות כבר שנים רבות, כאשר הצעות חוק כמו זו ואחרות כמותה מונחות על השולחן וחוזרות ונידונות כל פעם בגרסה קצת שונה. אז בסביבה הרגולטורית הרשות סובלת מתדמית שלילית וחלשה, בזירה הפוליטית היא סובלת מהתערבות, ובתעשייה המוסדרת האפקטיביות שלה נמוכה. אני עוד מעט מסיימת, יש לי עוד שקף אחד. במסגרת מאבק ההישרדות הזו, המאבק הוא בעצם על טריטוריה רגולטורית. אם דיברנו על מפת רגולציה שהיא מאוד מפוצלת, שיש בה הרבה גורמים, הרי היצרים והאגו קיימים לא רק בשידור אלא גם ברגולציה. כל אחד רוצה את התחום שלו, כל אחד רוצה את החצר שלו, את התחום שהוא אחראי עליו. אז הרשות כרגולטור, שאמור להיות הרגולטור המוביל בתחום השידורים, נמצאת במאבק על טריטוריה רגולטורית, וקבלת ההחלטות בעצם מתבצעת ממקום של חולשה ולא של עוצמה. ולפיכך יש שמירה על הקיים, הימנעות משינויים ויוזמות, מכיוון שלא יהיה גב לשינויים וליוזמות לגוף שירצה לעשות משהו שגוף אחר לא חשב עליו קודם. פעילות רגולטורית תוקפנית מתוך חולשה, ואנחנו דיברנו על העיצומים הכספיים החזקים, הפרשה של האורך של מהדורת החדשות שהייתה לא מזמן. הימנעות מהרחבת השיח הרגולטורי, מהזמנת עמדות של גורמים אחרים ולא רק רגולטורים, כדי לשמוע ולנתח מהו האינטרס הציבורי, איך צריך להיראות השידור המסחרי ואיך הרגולטור צריך לפעול בזירה הזו. הדיון הזה לא מתקיים, והוא לא מתקיים מכיוון שהגורמים שעוסקים ברגולציה לא רוצים לשחרר את הכוח שיש להם מחשש שיקחו אותו ממנו. אז לסיכום, אני חושבת שהפגיעה באפקטיביות הרגולטורית לתת מענה לכשלי שוק התקשורת שהם רבים, זה גם עניין של תלות מסלול, בגלל מאפיינים מוסדיים נעדרי גמישות ומאפייני הכלים הרגולטוריים, היעדר יכולת ליוזמה ולחדשנות בגלל הנושאים שאני העליתי, והימנעות מהתמודדות עם נושאי ליבה לשינוי המגמות בשוק. ודוגמאות לכך זה התנהלות שוק הפרסום שדיברתי עליו, הריכוזיות בשוק הפרסום, והדרך שדווקא הגורמים שקונים את המדיה משתלטים על בעלי המדיה בריכוזיות שלהם. סוגיית זכויות היוצרים, שהיא מרכזית והיא בסיסית לכל טלוויזיה, לא מוצאת פתרון. הרגולטור לא מרים את הכפפה לפתור את העניין הזה שנמצא על השולחן כבר שנים רבות. תוכן שיווקי שמוסדר בכל העולם ולא מוסדר ברשות השנייה. אני יכולה להגיד עוד הרבה דברים, אבל הזמן קצר, אז אני אעמוד בזמנים. תודה.